שלום, ערב טוב, זה אודי גונן, אני זאב טנא ואנחנו ביחד שניים. מי שרוצה להצטרף, אני אשתה, וכן הלאה. אנחנו פתוחים ללהקה 17 איש, אז תעזור. יפיקות גדול. ג'וי, איך אתה חי עם זה? איך אתה אדיש? ג'וי, איך אתה חי עם זה? איך אתה אדיש? סוגר המשלם מאחורי גדר אולי בינה שהוא רוצה ממך להשתחרר ג'וי ג'וי אם אתה חי זה איך אתה עדיף ושאר להיות עם חופשי אבל שוכח להיות אנושי שוכח שרק אתמול אתה היית אחר וזה אותך שסגו שם מאחורי הדלת איך אתה חי? איך אתה חי? איך אתה חי? איך אתה חי? שהושפלת נמוך מנמוך באוויר דומה דרך של בשחייך ארוך אתה שראית איך בשנייה יכול כל אדם להפוך לחיה בדרך כלל, זה הזמן להעיר אותי.